皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。ערכת ממתק, ממתק, אתם זוכרים איפה קיבלתי אותם? מאחד הקופסאות הממתקים היפנים. אז את שניהם קיבלתי. ואני אעשה על שניהם סרטון, כי למה לעשות אחד אחד כשאפשר לעשות על שניהם? אז אנחנו מכינים סוג של מוצ'י. יאי, ערכת ממתק מוצ'י. אז זה הכי קרוב שתוכלו להשיג מוצ'י נראה לי. בתור זה. אז יש לי פה אחד בטעם תה ירוק, ואחד בטעם קינוקו. אז בוא נפתח אותם. אוקיי, חברים, אז זה מה שיש לי אחרי שפתחתי. יש לי פה רוטב, קינוקו, וכנראה אבקת תה ירוק. אז בוא נשפח אותם לאט ובזהירות בתוך המחולות האלה. אוקיי, אז יש לי פה אבקת תה ירוק ושוקולד, אבקת קינאקו ושוקולד. עכשיו יש לי פה את המוצ'י היבשים האלה, זה אמור להיות מוצ'י. ועכשיו שופכים עליהם קצת מים. אוקיי, שפכתי מים, ובואו נבדוק מה קורה עם זה. זה רטוב לגמרי. זה הכי קרוב שתמצאו למוצ'י שנשלח בדואר, כי מוצ'י זה משהו שהוא טרי, וצריך לאכול את זה... בעיקרון די מיד, כאילו, זה יכול לחכות, אבל אני לא יודעת איך זה יעבוד אם אפשר לשלוח את זה בדואר או משהו. אוקיי, הרבבתי את זה טוב טוב טוב, הכל נספג, ובואו נאכל עם קינאקו, לא קינאקו, תה ירוק. רק תה ירוק. איתתקימאס. המוצ'י עצמו. אין טעם בכלל, אבל עם התה הירוק הוא קצת מוסיף טעם של אבקה, זה הכל. בוא נטעם עם כולו. זה נדבק טוב, טוב, הבנתי. בוא נעטוף אותו עם כולו. איזה יופי. יאללה. אוקיי. הרבה יותר טוב כשאתם... מצפים את הכל עם האבקה. בוא ניתן עם השוקולד. לא יודעת אם זה נדבק טוב. בוא נעשה ככה. וקצת שוקולד. רואים? בוא נאכל. אוקיי, זה טעים. זה טעים ביחד. עזבו אחד אחד. ביחד הרבה יותר טעים. אז סיימנו עם זה. ניתם את הקינאקו. זה אבקת קינאקו, שזה אבקת סויה מתוקה. שרון ממש ממש אוהב. אז קודם נעטוף את כולו. וניתם. אוקיי, זה לא. מישהו אוהב קינאקו, זה אוהב את זה. זה כאילו חמת בוטנים מתוקה. ככה זה מרגיש. וקצת שוקולד. וקצת הרבה. יאללה, בוא ניתן. נראה טוב. דווקא מאוד טעים, שניהם מאוד טעימים. השוקולד עוזר כל כך, הוא נותן את ההרגשה הקרמיות. איזה שילוב נהדר. אני חייבת למצוא מוצ'י עם שוקולד וקינאקו איפשהו. אבל מאוד קשה. אוקיי, חברים, זה יהיה סרטון קצר על ערכות ממתק. תודה רבה שצפיתם. מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני ערכות ממתק, אפשר בוודאי. יש לי הרבה סרטונים, פשוט הרשמו לערוץ ותהיו מותקנים על הערכה הכי חדשה שיש. וזהו. טאדה! רק כזה. אז אם אתם זוכרים, היה לי איזה פרק שהכנתי ערכת ממתק בצורת אסלה, אז הפעם יצאו מכונות כביסה. אז לקחתי שתי...